רז השלימה תהליך תיחור ונעזרה במערכת התיחורים הדיגיטלית כדי לבחור ספק. אחרי כמה חודשים הפרויקט הסתיים ואפשר להרים רגליים וליהנות מהבריזה. מה לא? לא. כדי לסיים את הטיפול בפנייה עד סופו, אתם וגם רז צריכים להשלים עוד משימה חשובה אחת. להעריך את הספק ואת השירות שהתקבל כדי לשמר רשימת ספקים איכותיים. לכן, אחרי שהסתיים הפרויקט, עליכם להיכנס למערכת, לעדכן על סיום הפרויקט ולהעריך את הספק שאיתו עבדתם באמצעות מתן ציון בין 1-5 ל-5 פרמטרים שונים. ההערכה שתזינו במערכת תשוקלל לציון הערכה ממוצע לספק אשר יהווה 20% מהציון הכולל שלו בכל אחד מתהליכי התיחור הבאים, ואולי אפילו בהליך הבא שלכם. אם לא אתם אלה שעבדתם ישירות מול הספק, או שנתקלתם בשאלה בתהליך שאתם לא יודעים את התשובה עליה, צרו קשר עם מי שעבד מול הספק, או עם גורם אחר שיודע, ובררו את התשובה. אם הספק יבחר להגיב להערכה שכתבתם, ההתייחסות שלו תישלח עליכם במערכת, ותוכלו לבחור אם לשנות את הציונים שנתתם לפרמטרים השונים, או לדחות את ההשגות ולאשר את הציונים כפי שהם, על מנת שהפנייה תיסגר. בצורה כזו, גם רז, גם אתם, וגם מי שישתמש במכרז אחריכם, יוכלו להנות מספקים איכותיים יותר ויותר. בדרך זו, כולנו מרוויחים. אם יש לכם שאלות, מנהל הרכש הממשלתי באגף החשב הכללי שבמשרד האוצר ומערך הדיגיטל הלאומי, כאן בשבילכם. נתראה בתיחור הבא.